הראשון היו קרול, והיא, אני לא זוכר אמנם את השם שלה, הבלונדינית, אבל הם היו תקופה בהתחלה, ואחרי זה בא רוני, בא ג'קסון, בא גורי, בא מאי, בא... אתה יודע איפה החבר'ה האלה עכשיו? עוד ועוד, חבל על הזמן. רון הגדול מכולם, מעיף פיצות, חבל על הזמן. ג'קסון שבר את כל השיאים בפיצה, שבר את כל השיאים. אין אחד שיכול להתחרות לג'קסון בעשיית פיצה. מהירות ובזה ובפנן גם, הפנן של ג'קסון היה אדיר. רוני מירושלים, ליאור, מכל רגע הם נהנים פה, מכל רגע. לי ובזיליקום זה סיפור אהבה. פעם ראשונה שהגעתי לפה הבנתי שזה המקום שאני רוצה להיות. האנשים נכונים, האווירה טובה, הפיצה מדהימה. עבור פה ותמיד יש התרחשות, תמיד המוכרים מגניבים ואנשים יושבים ומוזיקה. היום פלורנטין זה חיים אחרים. אני 20 שנה פה. בית קפה אחד לא היה פה. מה היה פה לפני? בית קפה אחד לא היה. אפילו פנס של הממשלה לא היה. אתה צריך לעבור פה בחושך מצרים. זה 5 בערב, הכל נסגר, הכל, אין לך פה חיים, אין לך שום דבר. בין הראשונים, פיצה בזיליקום, בין הראשונים. כולם יצאו מפה מבסוטים. 40 עובדים אני מכיר, לא זוכר, מכיר, כולם הגיעו לפה ילדים. כל רגע הם נהנים פה, מכל רגע, תאמין לי. אבל זה היה אגדה של המקום הזה, של האזור הזה, שהייתה על המקום הזה. מקום קטן, הקטן הזה גדול יהיה, כמו שאומרים.